כאן זינה ליפשיץ, מנטורית אישית ועסקית. בשני סרטונים ראשונים דיברנו איך לקדם עסק אם אני יועצת או מאמנת עסקית, ואמרנו שצריך לתת הרבה ידע, הרבה ערך, אבל זה לא מספיק. צריך לארגן את זה, לעטוף את זה במתנה. מתנה זה מדריך חינמי, אבל גם זה לא מספיק. צריך להכין משפך שיווקי. זה אומר שאנחנו נותנים את הידע, מזמינים את האנשים למדריך, אבל ממדריך אנחנו ממשיכים ללוות את הלקוח, ואנחנו מזמינים אותו או לפגישה או לשיחת ייעוץ, לאנשהו, כדי נתחיל לדבר איתו, ובשיחה או בפגישה הזו אנחנו כבר מציעים את השירות שלנו ומוכרים אותו. אז זה שלושת הסרטונים. הצד הראשון, ערך, טיפים. צד השני, לארוז את זה למתנה למדריך חינמי, וממדריך חינמי שאתם דרכו מקבלים את הפרטים של הבן אדם, מעבירים אותו להזמנה לפגישה או לשיחת ייעוץ. ושם הצד הרביעי שאתם מציעים לו את השירות שלכם ומוכרים את זה. שיהיה בהצלחה. ביי ביי.